כשאנחנו חושבים על מה זה להיות יהודי, זה עלול להיות קצת מבלבל. אחרי הכל, מהי יהדות בדיוק? זו דת. ובכן, לא רק. זו זהות לאומית. ובכן, לא ממש. זה מוצא אתני. ובכן, לא בדיוק. יהדות היא כל הדברים האלה, ועוד. למעשה, היהדות היא ציוויליזציה עשירה ורבת פנים שבנויה מתכסים, מנהגים ותרבות, שפות, ערכים, טקסטים, חיבור למולדת, מוסדות על מנת לחזק קהילתיות ועוד. כל הדברים האלה הם מערכת חובקת עולם, רחבה הרבה יותר מדת במובנה הצר. על מנת לערב את הצעירים בציוויליזציה היהודית, כל קהילה יהודית צריכה להיבנות באופן מתאים. ממשפחות לבתי ספר ומבתי כנסת לתנועות נוער, יהודים צעירים לומדים את הסיפורים, הטקסטים, המנהגים והערכים שמכוננים את הציוויליזציה היהודית. הם נחשפים לציוויליזציה עתיקה, אותה חולקים יהודים ברחבי העולם. זו הסיבה של יהודים בבואנוס איירס, לוס אנג'לס, פריז, תל אביב, בודפסט ומלבורן. יש כל כך הרבה במשותף. והם יכולים להתחבר זה עם זה באמצעות ההיסטוריה המשותפת שלהם, המנהגים, האמונות והחזון. אבל היהדות אינה ציוויליזציה סטטית או אחידה. ברמה המקומית, כל קהילה מייצרת את הזהות היהודית הייחודית שלה, מושפעת מההקשר המקומי. זו יכולה להתבטא בטקסים, אוכל, ספרות, ואפילו בנקודת מבט ייחודית על החיים היהודיים. הביטוי המקומי הזה מעשיר את הציוויליזציה הקולקטיבית הגלובלית לעתים קרובות. כך, הציוויליזציה היהודית היא גם עולמית וגם מקומית. היחסים הדינמיים בין הביטויים העולמיים והמקומיים הופכים אותה לתוססת, מגוונת, צבעונית ותמיד צומחת. זו הסיבה שהתרומה של כל יהודי, בכל קהילה, בכל מקום, חשובה על מנת שהציוויליזציה היהודית ככלל תמשיך לשגשג. Thank you.